יש זוגות שכל עוד לא יצאו לפנסיה, היה להם שלום בית. ברגע שיצאו לפנסיה, התחילו לריב. לפני זה לא היה להם זמן. הוא בעבודה, היא בעבודה. עכשיו הוא בבית, היא בבית. הוא מסתכל עליה, היא מסתכלת עליו, מתחילים לריב. בימים האלה, שכמה שיותר צריכים להסתגר, להיות עם עצמנו בבידוד, יכול להיות הרבה מריבות בתוך הבית. יש גם ילדים קטנים, ולפעמים יש לחץ. עצה טובה, בפרט כשיש ילדים בבית, יסכמו בני הזוג ביניהם שיש זמנים שהאבא יושב עם הילדים ולאמא יש את השעתיים שלה בחדר כל יום, שהיא יכולה לקרוא ספרים, יכולה לנוח, שיהיה לה את השעות שלה. ויש הפוך, זמן שהוא נמצא עם עצמו. וכשאתה בחדר, אתה לבד, יש לך שעתיים, מה שאתה רוצה, אתה רוצה לקרוא, רוצה לישון, רוצה לדבר בטלפון. היישוב הדעת הזה יכול להוריד הרבה מתח, להפיג מתח. דבר נוסף, לנצל את הזמן להקשיב לאישה. חז"ל כבר עמדו על כך, בדרך כלל, תמיד יש יוצאי דופן, אבל בדרך כלל, טבעה של האישה לדבר יותר. למה? כי בחינוך ילדים צריך הרבה דיבור, והאישה נמצאת יותר עם הילדים, אז הקדוש ברוך הוא נתן לה את כישרון הדיבור, שהיא תאריך יותר. אבל זה לא נגמר בזה. יש הבדל גדול בין גברים לנשים בשאלה למה לדבר. גבר דיבר עם אשתו 10 דקות על דברים שצריך לארגן היום, לסדר היום, משהו מתכנן, מטלות של הבית. כשהוא סיים, נשאל אותו למה דיברת, מה הוא יענה? כדי שהיא תדע. אצל גברים דיבור נועד נטו להעברת מידע. כלומר, אם היא יודעת, אני יכול גם לא לדבר שבוע. אצל אישה זה לא כך. אישה מדברת לא רק כדי להעביר מידע, אצל אישה המילה תקשורת היא כפשוטה. כשאנחנו מדברים, אנחנו נקשרים. כשאישה אומרת לבעלה, אתה לא מדבר איתי מספיק, פירושו של דבר, אני מאוד אוהבת, אני מאוד קשורה, ואני מרגישה שזה לא הדדי. אני רוצה שנדבר יותר, שנרגיש יותר את הקשר, שנתקשר בינינו. כל השנה יש לאדם הרבה טרדות, אין הרבה זמן לשבת עם אשתו ותמיד יש לו תירוצים, תגידי על מה לדיברנו, דיברנו על הכל, כך דרכם של גברים לענות. והוא לא מבין שאצלה גם אם דיברנו על הכל, הדיבור הוא מטרה, לא רק דרך להעברת מידע. אבל בימים האלה לנצל את הזמן, יש יותר זמן לשבת, להקשיב לאישה, לא לחלוק עליה, לא להתווכח איתה, להוכיח לה שהיא לא צודקת. מספרת שקשה לה לגלות הבנה, אני מבין אותך, באמת קשה לך. לא קל במצב הזה, אני איתך, היא צריכה לדעת שיש לה על מי להישען, היא לא מחפשת פתרונות, היא יודעת שאתה לא בורא עולם שיכול לפתור לה את הכל. אבל היא רוצה את האוזן קשבת, היא רוצה את הכתף להישען עליו, ספק לה את זה. אין לנו מושג כמה זה יכול לתרום לשלום בית.